ברוכים הבאים לפסטיבל דוק אביב ה-22 ולתחרות עומק שדה. אני יהודי ניר, יוצר דוקומנטרי וחבר בוועדת הלקטורה של התחרות הישראלית השנה. אנחנו שמחים לארח בפסטיבל את אילן יגודה, במאי הסרט טיונינג, כיוון, התכווננות. אורך השיחה יהיה חצי שעה, ואנחנו מזמינים אתכם בחום להשאיר בכל שלב שאלות לאילן באמצעות לחיצה על אייקון ה-Q&A שנמצא פה בתחתית המסך. שימו לב להשאיר את השאלות באזור של ה-Q&A ולא באזור שנקרא צ'אט. שלום אילן. אהלן, שלום, שלום לכולם. ערב טוב, קודם כל ברכות על הסרט הנפלא הזה, שבעיניי מזמין את הצופה לצלול לתוך איזו התבוננות שקטה ועדינה ומלאת הפתעות, במקום שרובנו ראינו המון פעמים, אבל לא עצרנו כל כך להבחין בו. אני רוצה להתחיל איתך מהסוף. למה בחרת לסרט את השם יוצא הדופן הזה? טיונינג. תראה, זה התחיל מזה, קודם כל כבר הייתי בלב בעשייה של הסרט, והשם באמת, באמת בחירת השם לקחה זמן, זאת אומרת, התחלפה כמה פעמים. ובין היתר צילמתי, רואים בסרט סצנה שאני מצלם מכוון פסנתרים שמגיע. ודיברתי איתו, ותוך כדי שיחה איתו, הוא דיבר איתי והוא דיבר על הנושא, על העבודה שלו. הוא אמר שהמשפט שנורא מצא חיים בעיניי, וככל שחשבתי עליו, חשבתי שהוא נורא רלוונטי לסרט. הוא אמר משהו בעניין, וזה בעצם המשפט שמופיע בה, שכשעושים כיוון של פסנתר, או שעושים כיוון בכלל, כן, של פסנתר, זה אף פעם לא כיוון מוחלט, אלא זה תמיד כיוון יחסי של המרווחים שבין ברח לי בדיוק המושג כרגע, אבל בכל אופן, במרווחים... שזה נתבים מדויקים? זאת אומרת, הכיוון הוא תמיד יחסי, הוא לא מוחלט. וככל שחשבתי על זה, חשבתי שגם הסיפור של הפסנתר, גם כן, יש בו איזה אלמנט של טיונינג, זאת אומרת, אלה שבאים לנגן על הפסנתר, במקביל, כאילו, עושים איזה סוג של כיוון או כיוונון פנימי, זה מאפשר לפחות איזה סוג של כיוון או כיוון פנימי. גם לאנשים שעוצרים שם ליד ומקשיבים, ורגע, עוצרים, אמרת, זה מקום שעוברים בו ולא עוצרים. אז אלה שכן עוצרים, בגלל המוזיקה, יש להם איזו הזדמנות לנהל איזה דיאלוג עם עצמם, לבדוק את עצמם, לכוון קצת את עצמם. אני חושב שבתוך החיים הסוערים האלה שלנו, הממהרים, פתאום נוצר שם איזה רגע ליד הפסנתר, שהוא יכול לאפשר לך איזה סוג של התבוננות פנימה, איזה סוג של בחינה של איפה אתה מול עצמך, מול מה שאתה רוצה לעשות, מול הזמן שלך. אז נראה לי שזה שם אז השם תפס אותי, חשבתי שזה נכון סרט מכל הסיפור האלה. אכן. ספר לי באופן כללי ככה איך התחיל הרומן שלך עם תחנת רכבת מרכז, או עם הפסנתרים של התחנת רכבת גם, אני לא יודע מאיפה התחלת, מהפסנתרים או מהתחנה הזו. אני אגיד לך, זה... אילן, נראה לי שאיבדנו אותך לרגע. עוד רגע, ננסה להשיב את השיחה. אנחנו במתכונת קצת יוצאת דופן השנה כידוע, אז יש הפתעות שונות מהרגיל. אנחנו מיד מנסים להשיב את אילן לשיחה. רואה, שומע? עכשיו חזרת אלינו, שלום. אז סליחה, אני שאלת אותי, טוב, נמשיך במקום שעצרנו? כן, שאלת אותך איך התחיל הרומן עם תחנת רכבת מרכז או עם הפסנתרים, איפה שהתחלת. אז אני אומר, אמרתי שזה סרט ראשון שקרה לי, הוא קרה במקרה, זאת אומרת, זה... קרתה איזו סיטואציה שבעקבותיה הסרט הזה קרה. אלמלא הבת שלי הייתה מאבדת את פנקס החוגר שלה כשהייתה חיילת, ואלמלא הייתי הולך שם לעבדות ומציאות, לא הייתי מגלה את הפסנתר הזה, או לא הייתי יודע שיש פסנתרים בתחנת הרכבת. הלכתי, מילאתי משימה, הבאתי לה את הפנקס, ואז שמעתי איזה צלילים של פסנתר,
העיפו אותי, באמת, הייתה שם נגינה מרגשת כזאת, בתוך המקום הכי רועש והכי תחנת רכבת מרכז, והלכתי בעקבות הצלילים עד שגיליתי את הפסנתר, שהוא ממוקם במקום פנטסטי שם, פסנתר כנף בבמה שלו, אפשר לראות את זה בסרט, וישבתי שם, והיה שם חייל שישב וניגן מוזיקה קלאסית, הוא היה לגמרי בתוך הנגינה שלו, אני הרגשתי שהוא נותן לי להיכנס לחדר הפרטי שלו, בתוך המקום הסורן והרועש והמלא השן הזה, וככה ישבתי לי שם הזמן, ואמרתי, וואו, זו צומת מרתקת, זאת אומרת, משם בעצם התחיל הרעיון של הסרט, או המחשבה על הסרט, מתוך החוויה שהסיטואציה הזאת עוררה בי. חשבתי שזה באמת סוג, שזה מאפשר, זה מין, יש לזה משמעות עבורי, וניסיתי לפענח אותה, ומפה התחיל בעצם המסע הזה, שערך 4 שנים, משהו כזה, 4-5. זהו. ותראה, בסרט הזה בעיניי יצרת איזה סוג של קסם שעובד נהדר, איזה סוג של אפשרות עבור הצופה להיות איזה זבוב על הקיר, כאילו לשב, אני הרגשתי כאילו אני יושב בצד ככה על איזה כיסא, ממתין לרכבת שלי, ובמקרה ככה נחשפת לי איזה סיטואציה. אני רוצה לבקש ברשותך לחשוף קצת מהקסם הזה, ולספר לנו טיפה על ימי הצילום, ובייחוד על איך נראה הסט של הדבר הזה? לי הייתה תחושה כאילו אתה והצלם הנפלא, יש לומר, אמנון חורי, רישתם את כל תחנת רכבת מרכז במצלמות. זו הייתה תחושה בסופו של דבר, אבל מאוד מעניין אותי איך נראה הסט. אז קודם כל, אני נורא שמח שזה מה שזה עורר בך, כי זאת הייתה לגמרי הכוונה. זאת אומרת, אני נורא סרטים שבהם הצופה הוא אוטודידקט. זאת אומרת, שהצופה נמצא והוא יכול להתבונן באופן עצמאי, לנהל דיאלוג עם הסרט, עם הסיטואציה, ולשאול את עצמו שאלות, לחפש תשובות לדברים. אני נורא אוהב את זה, וניסיתי, נורא קיוויתי שזה יקרה גם פה. רציתי שבאיזשהו אופן הצופה יעבור חוויה דומה למה שאני חוויתי שם, במפגש הראשוני שלי. לא ידעתי כלום על החייל הזה, התחלתי לפנטז מאיפה הוא, מה עובר עליו, ולאט לאט גם לא התעסקתי רק בו ובמקום שלו, אלא התעסקתי יותר, פתאום זה עבר אליי והתעסקתי עם עצמי, וזה מאפשר לסוג של מחשבה חופשית שאני נורא אוהב אותה בסרטים. נורא עניין אותי, או עניין אותנו, גם את אמנון שצירפתי אותו לפרויקט, הרגע הזה של המפגש של אנשים עם הפסנתר, זאת אומרת, מה גורם להם להתיישב? איזה סוג מערכת יחסים נוצרת בינם לבין הפסנתר? מתי הם מחליטים שזה בסדר לשבת שם, גם אם הם לא נגנים גדולים נגיד? זה מקום נורא נורא פרטי ואישי, כשמישהו מתיישב לנגן במקום כזה ציבורי שעוברים בו, והרגעים האלה היו נראים לי נורא נורא משמעותיים, אז לשם כך ניסינו למצוא דרך שלא להפריע להם. וככה בנינו את הקונספט של איך אנחנו רוצים לצלם. אנחנו צילמנו את הסרט עם שתי מצלמות שהיו יחסית ממוקמות רחוק, למרות שהן רואות קלוזאפים, ונעזרתי במקליט הנפלא, עמוס ציפורי, שרישת את הפסנתר במיקרופונים, כדי שלא נצטרך להיות עם מיקרופון מעל הדמות שמתיישבת לנגן, וניסינו לתת להם את התחושה שהפסנתר נמצא שם כמו שהוא תמיד, ואם בא להם להתיישב, שיתיישבו. ניסינו כמה שפחות להיות נוכחים בשלב הזה של המפגש שלהם עם הפסנתר, ולהגיב לסיטואציה, רק אחר כך, כאשר הם היו כבר בתוך הנגינה, אז יכולנו קצת יותר לזוז. ואם היית רואה את חומרי הגלם, את הרשס של הסרט, אז אפשר לראות שאחרי שנגמר הקטע, אני פתאום רץ אחריהם, כי אני צריך את האישור שלהם כמובן, בהרבה מאוד. אז זאת הייתה האסטרטגיה שבחרנו בה. זאת אומרת, לאפשר לסיטואציות לקרות באופן טבעי, להיות קשובים, להתבונן, ורק אחרי זה לפנות אליהם, להסביר להם במה מדובר, לקבל את ההסכמה שלהם וכו'. ולתחושתך באמת רובם לא הבחינו במצלמות? זאת אומרת, הם התיישבו במנותק מהמצלמה? אני חושב שגם אם הם ראו את המצלמות, המצלמות היו במקומות די רחוק. נגיד, היו כאלה שסימנו לנו, אפשר לשבת, לא? כן. אנחנו לפעמים לא עמדנו ליד המצלמה, לפחות בהתחלה. אני חושב שהם אולי לא היו מודעים לזה שנגיד רואים אותם עכשיו בקלוזאפ דווקא, או הם לא יודעים את גודל הפריים. אבל הם כן ראו שאנחנו מתעניינים, שאנחנו נמצאים בסביבה, זה בהחלט כן היה שם. אחר כך במהלך הנגינה כבר הרשינו עצמנו לזוז קצת יותר, כי הם היו כבר בתוך החוויה שלהם. אבל בגדול הצילום הוא סטטי. עכשיו, הצילום הוא סטטי כי גם חשבתי שזה נכון
חשבנו שזה נכון, שמצלמות תהיינה סטטיות ותתבוננה בסיטואציה, ותיצור את התחושה הזאת של מה שאתה מדבר עליו, זבוב על הקיר, כי אנחנו באמת לא רצינו להיות נוכחים. רציתי כמה שפחות, בגלל זה גם אין רעיונות בסרט, רצינו כמה שפחות למשוך תשומת לב ולאפשר לצופה בעצם לחוות חוויה דומה למה שעוברת עלינו במפגש עם הסיטואציות האלה. כמה ידעת בכלל למה אתה נכנס, נניח, כשנכנסת למצילום? זאת אומרת, עשית שם ימים של התבוננות כאלה קודם והבנת את הסיטואציות, או שזה באמת הפתיע אותך והיה חדש כשנכנסת לצלם? תראה, זה תמיד היה מפתיע. וקבענו ימי צילום, כל יום צילום כזה, נגיד, זה 10 שעות. אז שעה ראשונה, עמוס מרשת את המצלמה, את הפסנתר, כדי שאפשר יהיה. ואנחנו כמו דייגים, כאילו, יושבים שם ומחכים לראות מה נדוג היום. היו ימים שבהם דאגנו יותר סיטואציות ויותר התרחשויות, היו ימים שפחות. זה אני מדבר לך כרגע על הסיטואציות שסביב הפסנתר. היו גם סיטואציות בתחנה עצמה. אז הרשינו לעצמנו בימים שבהם הפסנתר לא קרו בו התרחשויות, יצאנו גם להתרחשויות שקורות מסביב, ומערכת היחסים שבין הפסנתר לתחנה, בין האנשים של התחנה שהם גם חשובים בעיניי. הדיאלוג בין הפסנתר לבין ההתרחשויות שקורות לא כל כך רחוק משם, במעברים ובמקומות אחרים, היינו מאוד קשובים לדברים האלה, והיה הרבה חופש. זאת אומרת, אני בעצם לא כפיתי על אף אחד לנגן משהו, כל אחד בחר מה הוא רוצה לנגן, מי רוצה להתיישב. ההפתעות האלה היו מרגשות מאוד, באמת, היו דברים שלא יכולנו לצפות שיקרו והם קרו. אני בכלל נורא אוהב את זה זאת אומרת, יש תכנון, והתכנון היה מאוד מדויק, ובכלל, בסרט דוקומנטרי יש תסריט ותכנון, ואני ככה מלמד הסטודנטים שלי כשאני מלמד קולנוע. זאת אומרת, צריך להיות תסריט וצריך להיות מאוד מוכנים. אבל אם הסרט יצא בסוף כמו התסריט, כנראה עשינו משהו לא בסדר. זאת אומרת, כנראה באמת לא הקשבנו למה שהמציאות יכולה להציע, ואני תמיד מאמין במקום הזה של מה שהמציאות יכולה להציע לנו. וזה מה שקרה פה בסרט בעצם. אז אפרופו, רגע, רק לפני שאני שואל את שאלה, אני אזמין שוב, אזכיר שוב לצופים שאיתנו, שאפשר להשאיר שאלות לאילן בצ'אט, סליחה, לא בצ'אט למטה, אלא באייקון של ה-Q&A, אתם מוזמנים, ואני אעביר את השאלות. אפרופו מה שדיברת עליו עכשיו, רציתי לשאול אותך על תהליך העריכה. איך ניגשים בכלל לעריכה של סרט כזה? יש איזשהו נרטיב שאתה יודע שאתה פונה לפיו, או שהכל נובע מהחומר? אז אני אגיד, תראה, בשלב הראשוני, במיון של החומרים, קודם כל עזר לי בחור בשם שי לבי, שהיה סטודנט שלי לשעבר, ואיתו התחלנו לעשות את המיונים, ואחרי זה עברנו לעוד עורכת. זה היה קודם כל, היו כמויות עצומות של חומרי גלם, מכיוון שאנחנו בכל יום כזה צילנו הרבה מאוד נגנים, והרבה מאוד סיטואציות שקורות ליד, והיינו צריכים קודם כל להתחיל ולסדר אותם ולמיין אותם, ולגלות מה יש בהם, מה נוגע בנו, מה חשוב וכו'. אני יכול להגיד שבהתחלה, מה שהנחה אותי היה סוג החוויה שהנגן חווה מול הפסנתר. זאת אומרת, מתי באמת אנחנו מצליחים להיכנס לחדר הפרטי שלו, למקום הפרטי שלו? מתי נוצר עניין בדיאלוג הזה שבין המרחב הפרטי למרחב הציבורי? אלה הדברים שהכי סקרנו אותי בהתחלה. אבל ככל שהמשכנו במיון של החומרים ובצפייה בהם, גילינו פסיפס עצום של סיטואציות ושל אנשים, ובעצם התחנת מרכז הזאת, יש לה מסתובבים שם עשרות אלפי אנשים כל יום, והמנעד הוא עצום, ובשעות היום, ומי מתיישב לנגן ומי לא, ופתאום אתה מגלה שגם אנשים שאולי הם לא נגנים דגולים, אבל ההתקרבות לפסנתר היא משמעותית עבורם, אז הם גם חלק מהסרט. אז אנחנו אספנו את החומרים, ניסינו לפענח אותם, ויצרנו איזה מבנה מאוד מאוד רחב של הסרט, בשלב מסוים נכנס לתמונת העריכה העורך אורון הדר, שהוא עורך פנטסטי, ערך סרטים והוא ערך את הסרט הזה, והוא נכנס אליו, והדיאלוג בינינו בעצם קבע את הצורה הסופית של הסרט. זאת אומרת, בין האנשים האלו שהם עוברים חוויה מול הפסנתר וחוויה משמעותית, והנגינה שלהם או נראתה לנו מאוד מאוד חווייתית ומשמעותית, לבין קטעים מסוימים שקרו בתחנה, שבעצם יותר העידו על המשמעות של פסנתר בתחנה, או אם תרצה, המקום של אמנות בתוך מרחב ציבורי, ומה היא מייצרת שם, מה היא מאפשרת. לפעמים הפסנתר יכול
להיות משחק, לפעמים הוא יכול להיות סתם מקום לשים עליו את התיק. זאת אומרת, בתוך כל בסרט ניסינו לנהל דיאלוג בין הקטעים האלה של הנגנים שהרשימו אותנו ועוברים שם תהליך פנימי במקום הזה, לבין קטעי המעבר האלה שבהם אנחנו יותר לומדים על העולם של התחנה ועל מערכת היחסים בין הפסנתר לתחנה. ואורון, אני חייב להגיד, מדהים בעבודה שלו, כאילו אנחנו הסתכלנו על הדברים קצת, אני באתי עם השוטים הארוכים שלי, והוא בא עם הגישה הזאת של בעצם, בא עם הכיוון שלו, וביחד בעצם נוצרה השפה של הסרט. אז אפרופו עריכה, תספר לנו קצת על השיר האחרון, אני לא רוצה לעשות ספויל, אני מקווה שמי שאיתנו צפה, אבל לטובת אלה שאולי עוד לא צפו ויצפו בהמשך, לא נעשה ספוילר יותר מדי גדול, אבל ספר לנו קצת על השיר האחרון, בעיקר בעיניי הוא רגע מאוד נוגע ללב, וגם מלא באיזה אירוניה, ורציתי לדעת, א', קצת עליו, כי אני יודע עליו מעט מאוד, איזה מין שיר זה ומאיפה הוא הגיע, ובעיקר מתי הבנת שהוא סוגר את הסרט, ולמה? אתה כן עושה ספוילר בסוף. מה יהיה? קטן, אתה יכול לספר לנו עליו בכותרת כללית, לא... אמרתי לך, אנחנו לא קבענו לאנשים מה לנגן, וכל אחד בא עם המטען שלו ועם המקום שלו. ויש הפסיפס נורא גדול של דמויות שמגיע לתחנה. ולמשל, אני לא הייתי מודע לזה שיש כל כך הרבה חיילים ברכבת, עד שלא ראיתי את חומרי הגלם. אתה יודע, בתוך הסרט יש שירים שאנשים מביאים ומביעים בהם את הכאב הפנימי שלהם ואת המטענים שלהם. בשלב די מוקדם בסרט יש חיילים ש... שרים שיר של חנן בן ארי, שבעצם הוא שיר שנכתב בעקבות פינוי ימי, סליחה, גוש קטיף. אם הייתי יכול, אז יש שם חייל ששר את זה ונורא מרגש. אם אתה, אני בוודאי שמת לב שיש גם את, יש שם קטע שפתאום יש איזו קבוצה צעירים, שאני יודע שהם צרפתיים, שמנגנים פתאום את התקווה שם, באמצע התחנה, באמצע הלילה. זאת אומרת, אי אפשר לנתק את זה מתוך המרחב החברתי, פוליטי, ציבורי, ובאמת אחת הדמויות שנורא ריגשה אותי הייתה הדמות של בחורה צעירה בשם עדן, שהגיעה לשם ונגנה, ובין השירים שלה, כי נגנה כמה שירים, ואפילו עשתה שם דואט, תשמע, זה קומיות חומרים שהיו שם, היו אדירות. אז אחד השירים היה שיר שהיא הכירה אותו והיא הלחינה אותו בדרכה, והוא באמת, היא פלסטינאית, התגלה, וזה שיר שהוא מבטא את הכאב ואת הגעגוע שלה, לעומת האחרים שמביאים את הגעגוע שלהם. או לפני כן יש איזו תפילה על ירושלים. זאת אומרת, אז היא אחת הדמויות, והקטע שלה הוא באמת נורא חזק, וכמו קטעים אחרים בסרט, נורא מרגש. אני חושב שהסרט הוא יותר סרט מחבר, יש איזה משהו נוגע ללב וכואב, ויש משהו משותף בכאב, אני חושב שבכלל, בעניין של סולידריות לכאב של האחר, זה נושא שנורא מעניין אותי ונוגע לי, נוגע בי. עשיתי פעם סרט מזמן, בשפה קולנועית אחרת לגמרי, שנקרא גשם 1949, שסיפר על פליטי השואה שהקימו את קיבוץ מגידו, ואת פליטי הכפר הערבי לג'ון שהיה שם קודם. וכשעשיתי סרט, הייתי קשור לקיבוץ הזה באיזשהו אופן. וכשעשיתי את הסרט, יכולתי לראות כמה דברים מקבילים ודומים בסוג ההתמודדות עם טראומות שאנשים נוסעים איתם בארץ הזאת. אז... מבחינתי אני פחות רואה בזה, כאילו, אני, כן, יש לזה משמעות שהיא ערבייה וישרה את השיר שלה, אבל אפשר ללכת עם הכאב הזה ואפשר להיפתח ובכלל להיות יותר קשובים. ואני חושב שכשאנחנו מדברים על טיונינג ועל הקשבה לעצמנו, אז זה גם הקשבה לאחר, ולחוויה שלו ולמטען שהוא נושא איתו, ומה המשמעות שלה מבחינתו, ויש בינינו הרבה מאוד אנשים והרבה... מגזרים שהכאב שלהם והמצוקה שלהם לא באו לידי ביטוי, או עד היום. וחשבתי שזה נכון בסרט שניתן לזה את הביטוי, ולכן זה נמצא שם, בסוף הסרט. אני מסכים גם שזה באמת סרט של מפגשים, והרגעים הכי מרגשים בו אולי זה גם הרגעים שיש, שמתקיים איזשהו מפגש. זה מה ששווה את ליבי בכל אופן, ככה שם באמצע הסרט. אני חושב שיש...
באיזשהו שלב אני חושב שאנחנו מפסיקים לשאול מי ומי, ואנחנו יותר מתחברים לצורך הבסיסי ולהתמודדות עם המצוקות, ואני חושב שאם אנחנו רואים, זה נהדר שאנחנו רואים את עצמנו, אבל גם אם אנחנו רואים את האחר, נוצר פה משהו שהוא בסיס קיומי אולי אחר שיכול להיות פה, שלצערי לא קיים היום באווירה הנוכחית, שבו אנחנו רק הולכים למקום הזה של כיתוב ופילוג והתרחקות, והיא הקשבה בעיקר לאחר. לגמרי, וכן, זה באמת תולדה בעיקר של הקשבה בעיניי, זה משהו שהסרט הזה מייצר מאוד חזק. היו כאלה שלא הסכימו, מבין אלה שאמרת שהיית צריך ככה לרדוף אחריהם רגע אחרי שהם סיימו? כמעט ולא היו כאלה. כמעט ולא, אני חייב להגיד... לא, אני לא זוכר סיטואציות. אני חושב שהיו כאלה שנגיד היו באיזה תפקידים ממלכתיים, אז הם אמרו לא אסור שיראו אותי, אתה יודע, עניינים טכניים כאלה. אבל לא ברמה הזאת, לא, אנשים שיתפו פעולה וזה עניין אותם, ונורא הפתיע אותם וריגש אותם שתפסתי אותם ברגע הזה. מי שכתבה לי עכשיו, במעט זמן שהיה מאז ההקרנה, כתבה לי את זה נורא יפה, אתה יודע מה, אני אנסה להעלות את זה שנייה. בשמחה. צפיתי בטיונינג בצהריים, מרגש ומעורר, הרגשתי שאתה נכנס עם המצלמה ללב של האנשים ומגלה את האמת שלהם, שלי, מתחת ומאחורי הקליפות. אז כאילו אני חושב שעצם ההתעניינות בהם ברגע הזה, ופתאום עצם הגילוי, אני חושב שסקרן אותם לראות איך הם נראים גם מעין חיצונית, שפתאום ההתעניינות בהם החמיאה להם בדרך כלל, ואני חושב שגם עניין אותם, כאילו המפגש איתם ברגע הזה. אז לכן לא חוויתי סירובים כמעט. ציינת את זה קודם, מעניין אותי לדעת באמת פחות או יותר את הכמויות, גם, אני אומר לך ככה, כשאני ראיתי את הסרט, צפיתי בסרט פעמיים, בפעם הראשונה שראיתי אותו הייתי בטוח כשסיימתי את הצפייה, שראיתי התרחשות של 24 שעות, איכשהו בראש שלי נסגר משהו של יום, רק בצפייה השנייה הבנתי בכלל שחולף זמן וחולפות עונות וכו', אבל החוויה היא ככה באמת מאוד מעודקת, נורא עניין אותי בדיעבד ככה לשאול כמה ימים צילמתם וכמה שעות חומר היו לכם לעשות. קודם כל, אנחנו צילמנו לאורך זמן מאוד, מאוד רב. התחלתי את הצילומים עם אמנון חורי, וצילמנו, חיפשנו את השפה של הסרט. חלק מהצילומים הם עוד מהתקופה הראשונה שצילמנו עם מצלמה אחת, ורק בזכות קרן רבינוביץ', פרויקטור אמנוע שתמכה בסרט, הצלחנו לקבל תקציב ראוי, ויכולנו לצלם אותו כמו שרצינו, עם שתי מצלמות, ועם המיקרופונים, ועם עמוס שנכנס לתמונה. צילמנו, אני חושב, קרוב לאיזה 20 יום במהלך התקופה הזאת, חורף, קיץ, בוקר, ערב וכולי, ממש הרבה מאוד זמן צילמנו, ניסינו את כל העונות של השנה, יש שם איזה קטע של שערה שאני תפסתי אותה לבדי, וגם אז הפסנתר ניגן בצורה אבסורדית, לא יאמן פשוט, באמצע שערה אתה רואה אותו, אתה רואה שאנשים נגנים עליו, בהפסקת חשמל בן אדם ניגן עליו, זאת אומרת, זה סוג של מגנט כנראה שעובד כל הזמן. אז זה בערך הזמן שזה לקח, אספנו את חומרי הגלם, ולאט לאט התכנסנו לעריכה מתוך הדברים האלה. אני יכול להגיד לך שהסיטואציות שקורות בסוף הסרט, הן כמעט מה שקרו בסוף הצילומים. זאת אומרת, הרגשנו שיש לנו מספיק חומר, אני אגיד, הרי אין פה איזה סיפור רגיל, אין פה נרטיב, אני בכלל פחות מחפש את הנושא של סיפור, של נרטיב, אני יותר מחפש את העניין של חוויה, לייצר חוויה. יותר מעניין אותי מאשר לייצר סיפור. ואני חייב להגיד שימי הצילום האחרונים, אולי היום צילום האחרון, היו בו את ההפתעות הכי גדולות. גם הבחורה הזאת, עדן, שדיברנו עליה, וגם הבחור הנפלא עם החולצה הצהובה, שהוא בעצם קווקזי שהגיע לכאן, והוא מלחין קווקזי שהגיע והוא נראה בהתחלה, שהוא התיישב ליד בסנטר, חשבנו שהוא מוסכניק או משהו, אתה יודע, מתוך הדעות הקדומות שלנו, ופתאום הוא ניגן והעיף אותנו. היה לנו מין יום, היה לנו מין מקבץ מטורף, ואני זוכר שבסוף הקטע שלו זה היה האחרון שצולם. כשהוא גמר לצלם, אמרתי להם, זהו, מספיק, גמרנו את הצילומים. ככה הוחלט על סוף הצילומים. זאת אומרת, היום האחרון היה כל כך מרגש, והרגשנו שהוא סוגר לנו את כל מה שרצינו שיקרה. זה היה מדהים לראות את זה. באמת זה היה קרוב למועד שרצינו לסיים, וזה סימן לנו את הסיום. ספר לנו על משהו שאני בטוח שמכוח בשעות חומר יש משהו כזה, ספר לנו על משהו שאהבת או הייתה לך איזה פינה חמה אליו בלב, והוא נשאר על רצפת חדר העריכה.
אני חייב להגיד לך שיש הרבה כאלה, באמת, תחשוב, 10 ימי צילום עם שתי מצלמות, ויש שם הרבה, ואני, יש דמויות שנורא נקשרתי אליהן, ולצערי, כשאתה עושה סרט דוקומנטרי, אתה חייב לקחת בחירה, ויש לזה מחיר. יש דברים שנשארים על רצפת חדר העריכה, ואני מרגיש נורא קשה עם אנשים שליוויתי אותם, הם עדיין מעניינים אותי מאוד ברמה האישית, ונורא נהניתי מהחוויה של המפגש איתם. ובסופו של דבר הקטע שלהם לא נמצא בסרט, אבל אתה חייב לעשות איזה סוג של איזונים בפסיפס הזה ולייצר איזה מהלך שיהיה גם מהלך רגשי וגם מהלך נרטיבי, ולעשות איזונים בין כל כך הרבה דברים כדי להגיע לסרט שהוא בסוף פועל כיחידה אחת. אני לא יכול לנקוב בקטע אחד ספציפי כי זה לא נכון, ואני גם לא רוצה סתם לפגוע באחרים. אני אומר, באמת, היו שם דמויות מרגשות שנתנו בי אמון, והגיעו לשם וליוויתי אותם, ומאוד נגעו לי ללב, ולצערי חלק מהם לא בסדר. Fair enough. עוד שאלה ככה שהייתה לי לך, ברוח הימים האלה, זה ידוע לכולם שאנחנו בפסטיבל קצת יוצא דופן, ובימים קצת יוצא דופן. אני חייב להודות שזה סרט שאני אישית מאוד חיכיתי לראות על המסך הגדול, כי הוא קשור, אני חושב, באיזו התבוננות בפרטים, שבאמת נראה לי שכולנו מסכימים שבקולנוע היא הכי חזקה. ספר לי ככה קצת על המחשבות שלך ביחס לסרט הזה כרגע דווקא במסכים, רוב האנשים שצופים בו כנראה רואים אותו במסכים ביתיים או בטלוויזיות או משהו כזה. אתה מרגיש שזה משפיע על חוויית הצפייה? זה משהו שאתה מתייחס אליו? כן, זה, תשמע, קודם כל, לי כבמאי או לנו כבמאים, אתה יודע, הרגע הזה שבו אנחנו נכנסים לעולם, להקרנת הבחורה, ו... אנחנו רואים איך אנשים מגיבים סוף סוף לפנטזיה שלנו, הרגע הזה הוא כל כך משמעותי. אתה פתאום בודק את עצמך, אתה רואה, רגע, ההנחות היסוד שלי עובדות או לא עובדות, מה? והרבה פעמים אנחנו רואים את הסרט דרך העיניים של האנשים, והחוויה הזאת נורא נורא חסרה. זאת אומרת, אני מקבל המון תגובות ופידבקים וכולי, אבל אין לי שום דרך לדעת איך בן אדם צפה בסרט עכשיו, והאם כרגע גם היו עוד דברים בדרך, והאם זה על המחשב או על הטלפון בכלל, אנחנו אין לנו מושג איך חוויית הצפייה הזאת. אז אני, מתוך דברים שאנשים כותבים לי, אני יכול להעריך כמה הם, בוא נגיד, כמה זה נגע בהם וכמה הם היו קשובים לסרט וכולי, אבל אין לנו שום דרך לדעת, והמפגש הזה בתוך אולם יש בו עוצמות אדירות, זה אחד הסיבות שאנחנו עושים סרטים. זה נורא נורא חסר וכואב. נורא שמחתי שדוק אביב אפשר לנו בעצם לעשות הקרנות נורא מצומצמות של עד 20 איש, לאנשי צוות, למשפחה, אז פתאום קיבלנו איזה זרזיף מהחוויה הגדולה והמרגשת הזאת. אני נורא מקווה שזה ייפתח לבתי קולנוע. אני מרגיש שהסרט שלי הוא סרט לבתי קולנוע, מיוחד בסרט שבו, בוא נגיד, הסיפור זה לא הדבר שמוביל, הנרטיב הוא לא הדבר שמוביל לסוג של חוויה, אז אתה רוצה שאנשים יהיו בסוג של קשר, שיאפשר להם באמת להיות בחוויה הזאת ולחוות אותה כמה שיותר. אבל אני חייב להגיד לך שאני מופתע לטובה, כי אני גם, אנשים ראו את זה בבית, והתגובות שאני מקבל אומרות שכנראה מצליחים גם במרחב הזה להיכנס לשם ולחוות את הסרט ולהגיע אליו, אז זה מרגש וכיף לראות שיש לזה חיים. היבט אחר של הסיטואציה היא שבאופן נורא מוזר, אתה יודע, אנחנו... כאילו, אנחנו מדברים קצת על אמנות במרחב הציבורי, ואין דבר כזה היום. כל ההפגנות שקורות הן בגלל שאנחנו רוצים להחזיר את התרבות לחיים שלנו. וכאילו, בפסנתר בתחנת רכבת יש את התרבות במרחב הציבורי באופן הכי תמים. אנשים עוברים, נכנסים, מדברים, נוגעים אחד בשני. אתה יודע, הדברים שאנחנו כבר כמעט שכחנו שהם יכולים להיות, ואני חושב שהוא קצת, אולי קצת גם... מעלה מחשבות על המקום של מה, מה, מה התרבות או אמנות או מוזיקה במרחב הציבורי יכול לחולל אצלנו כאנשים שצריכים אותו. זהו. אני מקווה עבורך ועבור כולנו שבתי הקולנוע יפתחו במהרה ונוכל לראות גם את הסרט הזה שם. שאלה אחרונה, כי אנחנו ממש... האמת היא שאנחנו כבר צריכים לסיים, אז אולי נשאיר את השאלה האחרונה להזדמנות אחרת, אבל... קטנה רק, ישבת לנגן על הפסנתר באיזה רגע? לא, אני לצערי הרב לא... זאת אומרת, כן, נגעתי בו וקצת פרטתי, אתה לא יכול לעמוד בפיתוי הזה, אבל לצערי הרב אין לי את הכישרון
אני מקנה באנשים האלה ש, שיש את היכולת ואת הדרך לבטא את עצמם באמצעות המוזיקה. תראה, זה סרט לא ראשון, זה לא סרט ראשון שאני עושה על מוזיקאים, או בכלל על הנושא של מוזיקה. עשיתי בעבר הרחוק שני סרטים על, בנושא הזה, זה מאוד מדבר אליי, אני מאוד אוהב מוזיקה, אבל לצערי יש פער בין מה שאני אוהב לבין מה שאני מסוגל לתת. עשית את שלך כקולנוען, באמת נראה לי שגדאי להישאר שם אם ככה. המון המון תודה, אנחנו חייבים לסיים כאן, היה לי תענוג לצפות ולשוחח איתך. תודה רבה. תודה רבה גם למי שהיה איתנו. תודה רבה, נורא נהניתי, תודה.